הגמרא במסכת בבא מציעא מספרת שאחד מגדולי חכמי ישראל, רבי יוחנן, הלך לטייל על גדות הירדן עם תלמידיו. בצד השני של הירדן הופיעה שם חבורה של שודדים. ראש השודדים היה יהודי. כאשר הוא ראה את החכמים, הוא רצה להתגאות לפניהם בכוחו הגדול. מה הוא עשה? הוא קפץ את הירדן. הוא הצליח לקפוץ בצד אחד לצד שני. הוא היה בעל כוח גדול מאוד. כאשר ראה אותו רבי יוחנן, רבי יוחנן ראה את ראש השודדים, הוא אמר לו, אני מברך אותך שתיקח את הכוח הזה לתורה. ראש השודדים לא היה אדם כל כך פשוט, הוא אמר לו, רבי יוחנן שהיה אדם מאוד מאוד יפה תואר, אמר לו, ואני מברך אותך שאתה תיקח את היופי שלך לתאוות העולם הזה. אמר לו, רבי יוחנן, אתה מתפעל מהיופי שלי? יש לי אחות שיותר יפה ממני. אם אתה חוזר בתשובה, אני נותן לך את אחותי לאישה. אמר לו ראש השודדים, אני מקבל על עצמי. המספרת הגמרא שראש השודדים, קראו לו רבי שמעון בר לקיש, היה הפך להיות אחד מגדולי חכמי ישראל. לכאורה יש שאלה, הרי רבי יוחנן, אתה מציע לראש השודדים את אחותך לאישה? מה, אתה נותן את אחותך לראש השודדים? אלא כתוב בספרים, במפרשים של הגמרא, דבר נורא מאוד. כל צדיק גדול מאוד, כשהוא מדבר איתנו, כשהוא מדבר עם יהודי, הוא רואה את הנשמה שלו. רבי יוחנן שדיבר עם ריש לקיש, ראה את גודל הנשמה של ריש לקיש. והוא ידע שברגע שאם הוא יתעורר, יהיה לו ניצוץ אחד של תשובה, ריש לקיש הופך להיות, רבי שמעון בר לקיש הופך להיות ראש כל החכמים של ישראל. וכך היה. הוא היה החברותה של רבי יוחנן עם הזמן, והיה רבי יוחנן וריש לקיש היו גדולי חכמי ישראל באותו הדור. הצדיק רואה את הנשמה שלנו, וכאשר הצדיק פונה אלינו ומדבר איתנו, הוא מעורר את הנשמה שלנו. כאשר אנחנו הולכים לצדיקים גדולים, או גם כשאנחנו הולכים לקברות צדיקים, אז קורה את הפעולה הזאת, הצדיק מתבונן בנו, מסתכל בנשמה שלנו, מברך אותה ומעורר אותה. לכן זה דבר גדול מאוד ללכת לצדיקים או לקברות צדיקים, שאותה פעולה קורית גם שם, כי הצדיקים, אין החיים ואין הנפטרים, מעוררים את הנשמה האלוקית שבקרבנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.